דף קי"ז. אנחנו מתחילים מהמשנה בעמוד הקודם. הבית והעלייה. כאן, לפי רש"י, עוסקים כאן בסוחר ומשכיר. שניהם שייכים לאדם אחד, ובעל הבית הזכיר את העלייה שלו לאיזה דייר. נפחתה העלייה. הרצפה של העלייה, שקומה שנייה, נפל. ואין בעל הבית רוצה לתקן. הרי בעל העלייה יורד ודר למטה עד שיתקן לו את העלייה. רבי יוסי אומר, התחתון, כשצריך לתקן, התחתון נותן את התקרה. והעליון את המעזיבה. מעזיבה זה הטיח, הטיט הזה, שתחים את התקרה, את הקורות, כדי שהקורות לא יזוזו או שלא יהיה ביניהם חורים. לכאורה, תנקם מסובר שהתחתון צריך לתת גם את התקרה וגם את המעזיבה. מה הוויכוח ביניהם? הגמרא תבאר. נפחתה בכמה? כמה צריך שהעלייה תיפחת, שזה נקרא שכבר אי אפשר לדור שם? רב אמר ברובה, רוב הקומה. ושמואל אמר בארבעה. ארבעה טפחים, כבר העליון אומר הוא לא רוצה לגור פה. רב אמר ברובה, אבל בארבעה לא. אדם דר חציו למטה וחציו למעלה. רגיל לו בעל הבית לבעל העלייה, מה אתה רוצה? חסר לך כמה טפחים בעלייה שלך? מה היית שם שם? את הכלי הזה, את הכלי הזה, את הכלי הזה? אין בעיה, תשים אותם אצלי למטה. אבל לא כולך וכל החפצים שלך תרדו לגור אצלי. זאת אומרת, העיקרון שרב סובר שאדם יכול לגור בצורה כזאת. שחלק מהדברים שלו בקומה הזאת, חלק מהדברים בקומה למטה. ושמואל אמר, בארבעה. אם יש ארבעה טפחים, הוא כבר לא רוצה לגור פה. למה? אין אדם דר חציו למטה וחציו למעלה. הוא אומר, אני לא שם, לא גר במקום אחד, ואת הארון שלי בקומה אחרת. אני גר באותה קומה. מברר את הגמרא, איך הוא בדיוק הזכיר לו את העלייה? איך אדם? הידי אמר עלייה זו. כשהוא הזכיר לו, הזכיר לו את העלייה הזאת, בדווקא. אז דה. אדם שהזכיר את העלייה הזאת, והעלייה הזאת נפלה, גמרנו, לא צריך לשים לו, לבנות לו עלייה אחרת. כמובן, הוא ישלם רק עד הזמן שהעלייה נפלה, מכאן ואילך הוא כבר לא משלם, אבל הוא לא מחויב לספק לו בית. אלא דה אמר לי עלייה סתם. אמר לו, אני אזכיר לך, מזכיר לך איזה עלייה. הוא לא אמר איזה. אם ככה, לא גר ליחיד, עיקר התביעה על בעל הבית היא שילך ויזכור לו עלייה אחרת. אם יש לו כסף. אם אין לו כסף, אז אין לו כסף, מה יעשה? למה הוא צריך לתת את הבית שלו? כל החיוב שלו זה לדאוג שיהיה לו עלייה. אם אין לו, אז הוא לא יכול לדאוג לו. למה הוא מכניס אותו אליו לבית? אומר רוב אלו יצריך את אמר לו עלייה זו שאני מזכיר לך. כי סלקה כשהיא נופלת סליק בעדה, תעלה איתה ביחד. כל עוד שהיא למעלה, תגור למעלה. סליק בעדה. וכי נחית כשהיא נופלת, שהיא תרד חוט בעדה. הוא אמר לו מפורש. אז אתה אמר, יוחם, מה אלה מאמרי, מה החידוש? זה היה תנאים בחוזה. אלא אמר רב אשי, אמר לו, עלייה זו שעל גבי בית, זה אני מזכיר לך. אני מזכיר לך את העלייה הזאת, שעל גבי הבית הזה. שמה צריך לומר לו שעל גבי הבית הזה? אם היה שותק ורק אומר את העלייה הזאת, אז ברור שאם העלייה נפלה, נגמר הסחירות, אין לו מה להזכיר לו יותר. אבל ברגע שהוא הוסיף מילה מיותרת, הוא אמר שעל גבי בית זה, שמה אמרת את זה? האיתור הזה מלמד או שעביד בית לעלייה. דוגמה לזה. וחיוד הוא אמר רבין ברבד הוא אמר רבי צחוק. מעשה באחד שאמר לחברו, דלית שעל גבי פרסק זה אני מוכר לך. אני מוכר לך עץ גפן שמודלה על גבי הפרסק. ונעקר הפרסק, הוא בא המעשה לפני רב חיה ואמר, חייב אתה להעמיד לו פרסק כל זמן שהדלית קיימת. כיוון שאמרת שעל גבי פרסק זה בעצם שיעבדת את הפרסק לדלית. אתה צריך לדאוג לו לעץ שיעמוד ויחזיק לו את הגפן שלו. אז ראינו פה שכשיש לשון מיותרת, היא באה ללמד על תוספת שיעבוד. בואי רבה בבר מאמן, כשהוא דר,
כשהדייר של העלייה דר למטה, לבדו הוא דר כדי מעיקורי, כמו שלמעלה בעלייה הוא היה גר לבד, הודיל משניהם דרים, גם בעל הבית נשאר לגור איתו. אמר לו, הדעת אלה הפקינון, הדעת שאני אצא בחוץ, לא אגרה לכו. אם תמצא לומר שניהם דרים בו, כשהוא משתמש, היינו הדייר העליון, דרך פתחים הוא משתמש, יכול להיכנס דרך הדלת של קומה ראשונה, או דרך גגים משתמש. הוא אומר לו, תעלה בסולם, כמו שהזכרתי לך, ואז תרד לבית. מי אמר כדי מעיקורי? מה מעיקורי? דרך גגים. השתונמי, תמשיך לעלות דרך גגים. דיל ממצי אמר לי, עלייה, פעם אחת לעלות, קבילי עליי. אבל עלייה וירידה לא קבילי עליי. אם תמצא לומר, ממצי אמר לי, עלייה וירידה לא קבילי עליי, שתי עליות זו על גב זו. מה הוא? היה פה בית של שלוש קומות. והוא הזכיר לו את הקומה האמצעית. מה הוא? הפחית אלי, והגמרא עכשיו מבארת את הספק. הפחית עליונה, אם הוא הזכיר לו את הקומה השלישית, ראינו את העלייה העליונה, והיא נפחתה, נחית ודה בתחתונה. ודאי יכול לרדת לגור בקומה האמצעית. הפחית תחתונה, אם הוא הזכיר לו את האמצעית, והיא נפחתה, מהו למסלק לגמרי בעליונה? האם הוא יכול להגיד לו, לך תגור בקומה השלישית? מי אמרינן, אמר לו, שם עלייה, קבילת עלך. קיבלת על עצמך לגור בעלייה. אם הקומה האמצעית לא תקינה, תלך לשלישית. עוד דילמה, הוא יכול להגיד לו, חד עלייה קביל עלי. אבל שתי עליות לא, לא רוצה לעלות, שתי קומות, לא קביל עלי. תיקו. מה היא תקרא? אמרנו בסוף המשנה, שרב יוסי אומר, התחתון נותן את התקרה. ועליון את המעזיבה. אז קודם כל, מה זה תקרה? רבי יוסי ברב חנינה אמר, קינים וסנאים. זה מיני מחצלת מעץ. וסטיני, אמר רב שמעון בן לוקיש, סטיני, זה שם חכם. רש"י אומר, תלמידו של ריש לוקיש. לבחים. היינו קורות, ולא פליגי. זה לא מחלוקת ביניהם. מרקי אתרי הוא מרקי אתרי. במקום שרבי יוסי ברב חנינה, היו רגילים לעשות את התקרה ממחצלות של עץ, במקום של ריש לוקיש, היו רגילים לעשות את התקרה מקורות. הנו ביתרי דאבו דיירי. אחד אילואה, ואחד תטוי. איפחיס מעזיבו. עתית, שסותם את הנקבים בין המחצלות או בין הקורות, ירד עתית. עכשיו, מה קרה? כי משה, מה אילואה? כאשר העליון היה נוטל שם הידיים, אז לב ומזכל את התואר, היו הולכים המים ומזיקים לתחתון, יורדים עליו. רב חייא בר אבא אמר, העליון מתקן. הדייר העליון צריך לעשות את התיקון הזה. ורבי אלוהי משום רב חייא בר יויסי אמר, העלות של התיקון הזה, התחתון מתקן. וסימן, ויוסף הורד מצרימה. הורד, התרגום מתרגם אותו, שהוא נחת, אחית. מה שהיא מביא, איכתת. אז אם כן, רב חייא בר יוסי, שהוא אומר התחתון, הוא הסימן שלנו תמיד נזכור. רב יוסף, רב חייא בר יוסף, הוא אומר התחתון. טוב, לכאורה שאתה קורא את זה, מה ויכוח? יש כאן מזיק, העליון הוא המזיק, והתחתון הוא הניזק. השאלה, על מי מוטל לדאוג שלא יהיה נזק? האם על המזיק להריק את עצמו כאשר הוא משתמש שימוש נורמלי בביתו? או שנגיד לא. כיוון שהוא משתמש שימוש נורמלי, הוא לא צריך להריק את עצמו. הניזק צריך לדאוג לא להינזק. לאמר רב חייא בר אבא ורבי אלוהי, בפלוגתא דרבי יוסי ורבונו כמפלגי. למאן דאמר העליון מתקן כסבר על המזיק להרחיק את עצמו מן הניזק. ומנדה אמר תחתון מתקן כסבר על הניזק להריק את עצמו מן המזיק. וזה המחלוקת שרב יויסי ורבונו במשנה שלנו. מה קראנו במשנה? רב יויסי אומר התחתון נותן את התקרה והעליון את המעזיבה. למה העליון את המעזיבה? כי כנראה רב יויסי סובר שעל המזיק להריק את עצמו. ותענה כמה שהוא סובר שהתחתון צריך לממן הכל, הוא סובר הפוך על הניזק לדאוג
לתיקון, ושלא יהיה לו נזק. אומרת הגמרא ותיס ברור, רב יוסי ורבון של המשנה שלנו לעניין ניזוקים פליגי, המחלוקת שלהם זה אם על המזיק להריק את עצמו על הניזק, והוא יפרשה מן אלו. יש משנה מפורשת בבו בבסרה דתנן, מרחיקין את האילן מן הבור 25 שמה. כיוון שהשורשים של האילן יכולים להתרחק 25 שמה. ובחורוב ובשיקמו 50 שמה. בין מלבעלה, בין אם האילן נמצא מלמעלה לבור, בין מן הצד. טוב, אבל כל זה בתנאי שקודם כל היה כאן בור. אם הבור קדם, ואחר כך... בוא נקרא. אם הבור קדם, קוצץ ונותן דמים. הוא קוצץ את האילן ונותן דמים. אם הוא עשה איזה נזק לאילן, לבור, הוא צריך לשלם. נותן דמים הכוונה, הוא יפצה את בעל, את בעל האילן על זה ש... שהוא מחייב אותו לקצוץ את האילן. אם האילן קדם, לא יקוץ. אם האילן קדם לפני הבור, אז בעל האילן בכלל לא צריך לקצוץ. כי הוא נטע את זה פה ביתר. ספק זה קדם, ספק זה קדם. לא יקוץ. בגלל שיכול להיות שהאילן קדם. בכל אופן, מה רואים שתנא קמא סובר? שאדם שיש לשכן שלו בור, אסור לו לטעת אילן. אם הוא כבר נטע, יקצצו, יקצוץ את זה, אמנם יפצו אותו בכסף. אבל את האילן הוא לא יוכל להשאיר. למה? כי משהו גורם נזק. המזיק צריך להרחיק את עצמו. רבי יוסי אומר, אף על פי שהבור קודמת לאילן, לא יקוץ. כי היה מותר לו לטוע, שזה חופר בתוך שלו וזה נוטע בתוך שלו. אמר רבי יוסי סבר, על הניזק להרחיק את עצמו. אני בשדה שלי נוטע אילן. אם ההוא מפריע לו הבור, שירחיק את הבור. ורבונון סבר על המזיק להרחיק את עצמו. זה בדיוק כפור. אם תגיד שרבונון ורבי יוסי יצאים במשנה בזה חולקים, אז הם סותרים את עצמם. אלו. איקה למימר, דה פליג דה בפלוג תה לרבי יוסי ורבונון דה הוסום כמפלגי. הרבנים כאן, רב חייה בר אבא ורב חייה בר יוסי, רב חייה בר אבא ורב אלוהי בשם רב חייה בר יוסי, הם חולקים באמת, האם על המזיק להריק את עצמו, על הניזק להריק את עצמו, ואותה מחלוקת של רבונון ורבי יוסי בבבא בתרא. ורבי יוסי ורבונון דה אוכה במאי פליגה, במשהו אחר בכלל. בחוזק תקרא כל מפלגי. העליון אומר לתחתון, תראה, שמת לי קורות, אבל הן מתנדנדות. כל פעם שאני עובר על הקורה הזאת, היא מתנדנת, אני פוחד שהיא תתהפך ואני נופל איתה ביחד. היא לא חזקה, לכן הוא רוצה מעזיבה. רבונון סברי מעזיבה, אחזו כתקרא, ואחזו כתקרא על התחתון. זה בכלל התקרא. על התחתון, בואי להחזוק, ורבי יוסי סבר מעזיבה, שבוי גומותו, זה רק פינוק בשביל העליון, כדי שיהיה לו תקרה חלקה, והשבוי גומותו על העליון, להשבוי. טוב, אז בעצם את המחלוקת פה ביארנו. עכשיו, לגבי המחלוקת האמוראים, הסיפור שהוא שנטל ידיים, וזה המים נשפחים על השכן. אז אמרנו שיש מחלוקת, אם על הניזק להחיק את עצמו השכן, נתקן את המעזיבה. שאתה אומר, הייני ואומר רב אשי, כי אביני ורב כהנה, כשהייתי בישיבה של רב כהנה, ואמרין, אל מודה רב יוסי בגיר דילי. דפסקי מייב, רב יוסי אומר, במקרה, נכון שאני סובר שעל הניזק להחיק את עצמו. זה דווקא כשאני בא ונוטע אילן, עם השנים, השורשים גדלים. אבל אם אני עושה פעולה שהיא באופן ישיר מזיקה לשכן, גם פה רב יוסי מודה שעל המזיק להחיק את עצמו. כמו פה שעליון עומד ונוטל ידיים, שופך מים על הראש של השכן למטה. הוא ודאי צריך להריק את עצמו. עונה הגמרא דפסקי מייב ועוד הנפלה. המשך קוף י' זין. שהמים לא נפלו ישירות מהעליון על התחתון. אלא הם נפלו על הרצפה, זרמו שם, ואחר כך נפלו למטה. זה לא היה ממש גיר דילי. אומרת המשנה, בית ועלייה של שניים שנפלו. רש"י אומר, שחלקו כך בנחלת אביהם. שני אנשים קיבלו ירושה ועשו חלוקה ביניהם. זה את הבית, זה את העלייה. כל הבניין נפל.
אמר בעל העלייה לבעל הבית לבנות. אומר לו, בוא תבנה את הקירות שלך ואת התקרה, ואחר כך אני אמשיך לבנות שלי. והוא אינו רוצה לבנות. הרי בעל העלייה בונה את הבית ודר בתוכה, עד שייתן לו את יציאותיו, ואז הוא יעלה ויגור ויבנה לעצמו קומה שנייה. רב יהודה אומר, אף זה דר בתוך של חברו. צריך לעלות לו שכר. הוא לא יכול להישאר לגור כאן בבית. מבאר רש"י. הרי כשיתנו לו את הכסף, כשיבוא בעל הבית ויפצה אותו. אז מה נמצא? למה הוא ישב פה עד היום? אז רש"י אומר, כסבר זה נהנה וזה לא חסר, חייב. זאת אומרת שרבי יהודה סובר שאסור לך ליהנות, אפילו שהוא לא חסר כלום בינתיים. ועוד דבר אומר רש"י, והיא לא מחזיק ריבית. אם הוא לא ישלם על זה, זה נקרא כאילו שהוא משלם לו, וזה שהוא מרשה לו לגור בבית, זה תמורת זה שהוא מעריך לו את זמן הפיראון על בניית הבית. אבל תנקה מסובר, זה נהנה וזה לא חסר פתור. אז מה, אומר, מה עושים לפי רבי יהודה? אלא בעל העלייה בונה את הבית ואת העלייה. ואז אם כן, הוא מקרא את העליונה ויושב בבית. למה פה מותר לו לשבת בבית? כיוון שהעלייה שלו בנויה, הוא בעצם לא נהנה. עד שייתן לו את יציאותיו. אומרת הגמרא, אומר רבי יוחנן, משלושה מקומות שנה לנו רבי יהודה. אסור לאדם שיהנה מממון חברו בלי שהוא מסכים. חדה, הודתנה, שראינו כאן, אסור לך לגור בבית של התחתון, כל עוד שהוא לא מסכים. אידך מה הידתנה, נותן צמר לצבא לצבוע לו אדום, הוא צבאו שחור. שחור הוא צבאו אדום רמר, אומר, נותן לו דמי צמרו. הצבא היא ששינה, משלם את דמי הצמר המקוריים וזהו. רבי יהודה אומר, לא ככה. כי אם ככה נמצא שהוא נהנה מהצמר ששבח קצת, אז תלוי. אם השבח יותר על ההוצאה, נותן לו את היציאה. ואם ההוצאה יתרה על השבח, נותן לו את השבח, ואז הוא לוקח את הצמר הזה הצבוע. לא משאירים לצבא את הצמר הזה, שיהנה מממון חברו. ואידך מה הידתנה? מי שפרה מקצת חובו, היה לו שטר חוב שהוא חייב, הוציאו עליו, כן? רובן מוציא שטר חוב על שמעון, אתה חייב לי 1,000 שקל. שמעון שילם 300. מה יעשו? לא רצו לגוע בשטר. אז מה הם עשו? שמו את השטר אצל שליש. ומה אמר לשליש? והשליש את שטרו. אתה תזכור שאני חייב מתוך האלף הזה רק 700, לא יותר. אבל אמר לו, אם אין אני נותן לך מכאן ועד זמן פלוני, אם אני לא משלם לך עד אותו זמן, תן לו שטרו, תן למלווה את כל השטר שיגבה ממני 1,000. כך הוא אמר. הגיע הזמן ולא נתן, רבי יוסי אומר, ייתן. רבי יהודה אומר, לא ייתן. למה לא ייתן? זאת אומרת שרבי יהודה סובר שאסור לו ליהנות מממון חברו. אסור למלווה הזה לגבות 1,000 אם הוא כבר שלם לו מתוכם 300. מנסה הגמרא לדחות את הראיה של רבי יוחנן. והיא אומרת, תומי מי? דיל מיד כאן לא כמה רבי יהודה אוכל לו משום דהי כשחור איתה. כאן זה לא בדיוק זה נהנה וזה לא חסר. זה לא שהוא לא חסר. הוא אומר לו, בעל הבית, אומר לבעל העלייה, אתה גרת פה בדירה שבנית לי כמה חודשים טובים, ואתה עוד תובע ממני מחיר מלא של כל ההוצאות. בינתיים אתה השחרת את הכתלים, אז יש לי כאן חיסרון. לכן רבי יהודה מחייב אותו לשלם. אבל אם בעל העלייה בנה גם את העלייה וגם את הבית, אז בעצם הוא לא נהנה, אף על פי שיש שחורית בכותל, הוא לא ישלם את זה. הנה אמן לצבוע, לא אדום הוא צבא שחור משום דקו משנה. ותנן, כל המשנה ידוע לתחתונה, אז קונסים אותו. ומי שפרה מקצת חובו נמה, אתה יודע למה לפי רבי יהודה שלא יחזיר את השטר? הווה אסמכת, משמין ללילה רבי יהודה, דה אמר, לא קל לי פה, רבי יהודה בא ומחדש לנו, שאסמכת, לא קונה. אומר רב אחי בר עד משמי דאולה. כל הדין הבא, שאנחנו קוראים, זה עיקרון אחד. היות ויש כאן שתי בתים, הבית והעלייה על גבה. בעצם הבית משועבד לתחזוק העלייה. בגלל זה.
אם התחתון רוצה לשנות ולעשות את הבית שלו קצת יותר חלש, העליון יכול לעכב עליו. ואם העליון רוצה לשנות ולעשות דברים יותר כבדים, אז התחתון יכול להגיד לו, לא, לא מסכים, לא משובד לכזה כובד. אז בואו נראה. עכשיו, בתחילת בו בבסרה, במסכת הבאה, אנחנו נראה שיש גביל, יש כמה סוגי גדר. גביל, גזית, לבנים. גביל, גזית, כפיסין, לבנים. זה הסדר. גביל זה אבן שהיא רחבה 500 ועוד אמה, 600. האמה הנוספת זה שהיא לא מסוטטת. אז יש לה כל מיני זוויות באבן. גזית זה אבן מסוטטת, היא רק 500. כפיסין זה קיר שבנוי מלבנה. לבנה, הרוחב שלה הוא 300. אבל מה? חוצים את הלבנה לשני עריכים, שכל אחת מהם הרוחב שלה הוא אמה וחצי. מרחיקים ביניהם עוד אמה, מעמידים אותם אחד מול השני במרחק אמה. ובמאמה הזאת ממלאים בשברי אבנים וכל מיני סיד וטיט. נמצא שזה אמה וחצי, ועוד אמה ועוד אמה וחצי זה 400. ולבנים זה פשוט קיר שבנוי ברוחב 300. נמצא שהכותל הכי רחב זה גביל, אחר כך גזית, אחר כך כפיסין, אחר כך לבנים. אז אומרת הגמרא, אומר רב אחרי בר עדה משמי דאולה, תחתון הבא לשנות, הוא רוצה לבנות את הקיר שלו בגביל, שהוא יותר רחב, שומעים לו. אבל אם מגביל הוא רוצה לבנות את זה בגזית, אין שומעים לו. בכפיסין שיותר רחב מלבנים, שומעים לו. בלבנים, הוא רוצה לשנות את זה מכפיסים ללבנים, אין שומעים לו. עכשיו לגבי התקרה, אם הוא רוצה לשים את התקרה שלו לסכך בארזים, שומעים לו, כי הם יותר כבדים. בשקמין אין שומעים לו, הם פחות יחזיקו את העליון. למעט בחלונות שומעים לו, כי הקיר יהיה יותר יציב. להרבות בחלונות אין שומעים לו, להגביה אין שומעים לו, למעט שומעים לו. עליון שבא לשנות בגזית, אז זאת אומרת, בעליון כל העיקרון הוא בדיוק הפוך. אם הוא בא לעשות דבר יותר כליל, מסכימים. יותר כבד, מעכבים עליו. עליון שבא לשנות בגזית, שומעים לו. בגביל שזה יותר כבד, אין שומעים לו. בכפיסין אין שומעים לו, בלבנים שומעים לו. היינו בין לבנים לכפיסין. אם הוא רוצה לשים תקרה בארזים, אין שומעים לו, זה מדי כבד. בשקמה שומעים לו. הוא רוצה לרבות בחלונות, שומעים לו, כי הוא מקל על התחתון. למעט בחלונות אין שומעים לו. להגביה אין שומעים לו, למעט שומעים לו. זה הכלל. אין לו לזה ולא לזה מים. גם בעל העלייה וגם בעל הבית, אין להם כסף לבנות. אין להם. שניהם ביחד רוצים למכור את הקרקע. בוא נגיד, בעל הקרקע רוצה למכור את הקרקע, בעל הבית. מי? האם לבעל העלייה יש פה בכלל זכויות בקרקע? כך רש"י מציג את השאלה. רש"י אומר, איתלי לבעל העלייה בקרקע או לא? תוספות אומרים, אין נראה מה שפירש הקונטרס. כי פה מה הספק? בוודאי שהבעל הקרקע לא יכול למכור את הקרקע, זה משועבד לבניית עלייה לבעל העלייה. איך יכול למכור? בקיצור, לכן תוספות אומר, שרוצה בעל הבית לזורעה, ובעל העלייה אומר, אם אתה זורע, גם אני אזרע, גם לי יש פה חלקים בקרקע. זה השאלה. האם הקרקע משועבדת לו רק לבנייה? או שהוא יש לו פה חלק בקרקע לכל שימוש שלא יהיה. תניא רב נוסן אומר, תחתון נוטל שני חלקים ועליון שליש. ואחרים אומרים, תחתון נוטל שלושה חלקים ועליון נוטל רביעה בכל הקרקע. אומר רב נקוט דרב נתן בידך, דדיינהו ונחית לאום כדדינה. קוסובה, כמה מפסיד עלייה בבית? כמה עלייה מפסידה את הבית? טילטה. בית בלי עלייה ובית עם עלייה נופל בשליש זמן יותר מהר. זאת אומרת שהוא משועבד לו שליש. הילקה אחית להתילתה. עד כאן דף קופיות זן.